הופה, כבר יודעת לך. תראה לה את הסרט. לא, איך אני יכול? תגידי, זה אלי. אוי, יודה, יודה. איך קוראת לך? אלי. איך קוראת לך אלי? מה, יש לה כבר מבטא אמריקאי? לא, אשתך קוראת לך. אלי. אלי. היא קוראת לי בעלי האחרון. אלי, אנחנו אלי. היא קוראת לי בעלי. בסדר, אחרי נישואים איתך, היא לא תתחתן איתך בחיים. לא, ואני קורא לה אשתי הראשונה. כן, מה? שלום. ביי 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 ביי.